מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים באטומיק ארט. אטומיק קונטיניו, אנחנו במעבדות שם. זה כבר לקראת הסוף רוב הסיכויים. מרגישים את הסוף, מרגישים את הסוף של המשחק הזה. סוף סוף, סוף סוף מרגישים את הסוף של המשחק הזה. כל האלה של הנוסחאות וכל הדברים האלה זה פשוט משגע, זה פשוט משגע. חוץ מזה, יש חבר מועדון אחד, יש חבר מועדון אחד, מי שרוצה להצטרף, למה לא, שיצטרף, וזהו. זה רק לתמוך בערוץ, אתה מבין? אין שם איזה משהו מפוצץ, זה לתמוך בערוץ ודברים כאלה וזהו. בגדול. מה יש פה? זה הזה שלי. זה, אני יכול לשדרג משהו? לא נראה לי, עם כל ה... זה, הטמפונים האלה לוקח מלא, אין לי יותר כאלה. זה אני יכול. זהו, נגמר. נגמר. גרזן? זה כן. אני מחזק מה שאפשר, כל מה האופציות שאפשר לחזק, אני מחזק. מה שאפשר לחזק מחזקים, מה שאי אפשר לחזק לא מחזקים. מעלית. מה יש פה מה לקחת? אחר כך שאני ארצה בטח לחזור, יתחיל כל הבלגן. אז יתחיל כל הבלגן. פה למטה יש עוד יצורים, מה זה למטה? כאילו במעלית עכשיו נרד למטה? סיוט. מעבדות האלה פשוט סיוט. מה יש לי פה? שעת גן. לא צריך. אין, כדורים הייתי צריך לקחת, טעות. זה ממש בקטנה נשאר לי, וואו, הייתי צריך לקחת. נלך עם זה בינתיים. הייתי צריך לקחת את כל הכדורים, את כל הדברים, חבל לא לקחתי כלום. להיסטור, למה הם כל כך הרבה פה אבל? הרובוט הזה פוגע בהם, זה טוב. אוי, גם הוא פה? טוב מאוד, הרג אותו. איזה, בא, הוא מפיל אותו. איזה סיוט זה הולך להיות פה, אני אומר לך. מקווה שהוא הולך לפה. הוא כבר קל עוד. טוב מאוד, שיבוא לפה. אחלה, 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 בוא, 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 אחלה, אחלה, אחלה. אחלה, שיבוא לפה, קודם כל חסר את הדפוק הזה. קודם כל חסר את הדפוק הזה, זה מצוין. זבלה. אבל שאי אפשר להקפיא אותו. אבל שאי אפשר להקפיא את החמור הזה. בקושי מוריד. חכה. אין לו, זה מכה טובה. עם הסופר מכה זה אחלה דבר. איזה בסה, תפס אותי. עיגול. ריבוע. כן, תפס אותי. מוות? אם אתה לא מצליח, זה מוות, תרציני? מה זה השטויות האלה? שכרת? טוב, אם אני כבר פה, אני אקח את כל התחמושת שיש לי, זה דבר ראשון בחיי, חייב. אין לי מקום לתחמושת, אין לי מקום, לפחות לקלצ'ניקוב, איפה? אי אפשר, אתה רציני? טוב, בוא נעשה ככה. זה לכאן וזה 90 שאטגן, יש לי חיים, יש לי מזה, תעיף לפה, עדיף ניקח
את ה... זה, זה לפה, זה לפה, שיהיה כדורים. עכשיו בטח כל מה ששדרגתי, הלך, נכון? מה יש לי בזה? אופלה, אופלה. בוא נעשה ככה. איפה החיים? נעשה מקסים חיים. זה תיקח. זה. זה תעשה, ובנשק הזה, איפה להקפאה? איפה הקפאה? הקפאה, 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 זה הקפאה. חבל שאפשר להקפיא את ה... מה זה? לא משנה. כמה שלי? 80 ומשהו. זה משודרג, זה משודרג, הכל משודרג. תעשה סייב למה, הוא לא שומר לך את כל השינויים שאתה עושה. אחר כך שנצטרך בטח לעזוב מפה, אלה כל אלה ייצאו. טוב, בסטנדרט, מחכים פה למעלה שהבחורצ'יק יבוא, ונותנים לו פיצוצים. לא שתרגתי את הנשק, איזה טעות. אין כדורים? לקחתי את אלה יותר. בואו. איפה הגדול? אני לא יורד לשם. יופי, זה קלט אותי. בואו, רוץ, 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 רוץ. אני רוצה שהגדול יבוא לפה. אני צריך את הגדול פה. אני לא אצליח להתחמק מול כולם, אני אומר לך רציני. הם פה מלא, ואז עכשיו כל אלה הפרחים יתחילו לצוץ ומלא זומבים מפה ויהיה פה בלגן רציני. יש פה מלא גופות, יהיה פה בלגן, אני אומר לך. למה הוא לא בא? זה הגדול. אולי אפשר שהוא להתחמק ממנו? טוב, אני יורד. אין לי ברירה אחרת. אין ברירה אחרת. הוא רדום שם. מה עשית? זה פה גופות, זה... I've still got bullets. I can still fight my way through science. And I stole the box from your office with your favorite music inside. Just so I don't forget, I put the music box in a safe. The one with the positive password, not the negative one. Tough mode. What will I ever accomplish if I can't even keep a couple of safes straight? Tough mode. The dog is the positive one. Meta? הנה, כבר הפרחים. הנה, הוא כבר מתחיל להקים את כולם. אני אומר לך, יהיה פה בלגן, רצח. יכול להיות שאפשר פשוט לרוץ ולא לבלו... זה? לא להיכנס בכולם, זה יהיה מצוין. זה יהיה מצוין, רצח. מה זה הראש? מה זה המוזיקה המטומטמת הזאת? רציחות. של רציחות אחוז שני. מה זה מוזיקה כבדה?
מוזיקה כבדה, רצח. לאט לאט צריך, לאט לאט. לאט לאט, למה הגדול עכשיו יבוא. בוא. הגדול יורד לו קצת חיים. הגדול יורד לו קצת חיים, זה מצוין. עושה סופר מכה. הפרחים... באמת? זה הכי חשוב חסר. הגדול משתגע שם. הגדול משתגע שם? מי זה? הנה עוד פעם בג. תשמע, המשחק הזה דפוק, אני אומר לך תכלס. טוב, הגעתי לפה. עוד פעם. הגעתי לפה עוד פעם, מקווה שלא ייתקע לי עוד פעם עכשיו. נראה לי פשוט אני ירוץ למעלה וזהו זה. למה להסתבך איתם? איפה? למה להסתבך איתם? או? חבל שאי אפשר להקפיא אותו. זה היה מצוין. טוב מאוד. או, זה מכה טובה. קודם כל את החמור הזה לחסל, זה יהיה מצוין. או, צריך להיזהר פה. יאללה, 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 יאללה. מציק רצח. פאללה, יאללה, תמוד, כבר כמה חיים יש בו. זהו, ביי, אחי. סיוט. סיוט פשוט. כל הפרחים האלה גם עכשיו. זה מוגזם. זה מוגזם, תראה כמה הם פה. אני עולה למעלה, עזב אותי מהם. אני לא הולך להתעסק איתם יותר מדי. יש פה יותר מדי יצורים. אוי, מכות, טוב מאוד. אני אבוא לפה או לא?
פרחים מים, פרחים מים. נו, אתה תלגע כבר? איזה מוזיקה כבדה. הפרחים האלה יבואו בלי סוף לפה. הם לא יתמין לפתוח את המנעול. איזה מוזיקה כבדה, אלוהים ישמור. כזה חבא את המוזיקה הזאת כבר. רגע אי אפשר ככה, אי אפשר ככה עם המוזיקה הזאת, אי אפשר עם המוזיקה המטומטמת הזאת. זה מוזיקה של רציחות, מה זה החרה הזה? לא ככה הרבה יותר שקט, יופי. מוזיקה מה זה, מגעילה, רצח, מה זה הדבר הזה? רוק כבד, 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 כבד של רציחות. מי שומע את הדברים האלה? מה, משוגעים? יאללה, נפתח לי כבר את הדבר הזה, זה מעצבן זה. איך אני לא סובל את זה? והכחול, איך אני שם אותו בדיוק שם? איזה דבר מציג זה, אלוהים ישמור, הלוואי וזה לא היה פה. הלוואי וזה לא היה פה. סיוט. מי בא? מי בא? סיוט פשוט, אני אומר לך תכלס, המשחק הזה פשוט סיוט. במיוחד זה הדבר הזה. תן לי כבר כנס, עזוב אותי, תשחרר אותי מהחרה הזה. אין, הוא לא רוצה, הוא לא עושה את זה. זה כזה מאפן הדבר הזה, זה הדבר הכי מאפן פה במשחק הזה. המשחק הזה מגעיל רק בגלל החרה הזה. לא סובל את זה, זה כזה דבילי. תודה רבה, דודה שלך. חרה של דבר. ואני כבר סיים את המשחק הדפוק הזה, עזוב אותי בבחייה, תעזוב אותי. או, סייב, מצוין, מצוין. יופי. משחק אחד המטומטמים שראיתי, נשבע לך. אחד המטומטמים, אבל אני אסיים אותו, אין מה לעשות. אני כבר, זה כבר הסוף. אין טעם עכשיו להפסיק באמצע החיים. משחק על הפנים. גרוע ברמות, גרוע ברמות. גועל נפש פשוט. תביא את זה שיהיה לי אקדחים. סתובב עם האקדח לפחות. מי בא? הוא כבר רוצה... הוא כבר רוצה ללכת לתקן את הדבר הזה, שתבין עד כמה המשחק הזה דפוק. לא, אני לא הולך להיכנס לשם. חייב להיכנס לשם, נו, אתה עושה צחוק.
איך אתה מצאת אותי בכלל? לא הבנתי, אני בכלל לא צריך להיות פה או מה? לא הבנתי. הוא מראה לי למעלה. הוא מראה לי משהו למעלה, מה זה משהו למעלה? לא הבנתי. מראה לי פה, אבל איך אני מגיע לשם? אני לא יכול להגיע לשם כי בטח אני צריך להיכנס לדלת הזאת ומפה איך שהוא הולך לשם. איזה סיוט, יאללה, איזה משחק סיוט, איזה משחק סיוט. הנה, יש פה עוד אחד כזה. מאיפה הם באים, אני לא מבין? סגור את הדלת, אתה יכול לסגור את הדלת הזאת? יופי, עכשיו הוא יצא. לך תקן, לך. הם מוגבלים, את רואה את הדבר הזה שם? יש עוד 1, 2, 3, עוד 3 רובוטים יכולים לצאת נראה לי. אתה רואה, יורד, עוד 2 רובוטים יש. לפחות זה עוד הגיוני, אבל אם יש לך את הכוורת הגדולה הזאת, הם יוצאים פשוט בלי סוף. יאללה, עוד אחד. יש עוד כזאת? זהו? כולם יצאו? טוב מאוד. אני אעשה פה סייב. בוא נכנס. מה קרה? הוא חי. אני מאמין שמפה איכשהו צריך להיכנס. זה מה זה? מעלית? חדר סייב? או. Magical land filled with strange and fanciful characters. A land of incredible emotion and total freedom. It is a land where you know everything. איזה משחק מבאס זה, יאללה, אחד המבאסים. אחד המבאסים פשוט. No anxiety. This is our gift to you, soldier. And needless to say, it will extend your life. A life of combat. איפה לקחת אותי? Poor fellow. איפה הוא רוצה שאני אלך? הוא רוצה שאני אלך למעלה, אני לא יכול להיות למעלה. אין שם גישה, הכל סגור.
סגור, סגור פה הכל, איך אתה רוצה שאני אעלה, נעל דודה שלך? זה משחק מאף, אני על. צריך לענות למעלה ואיך עולים למעלה, אין לי מושג אחי. הכל סגור פה, מה? איך אתה רוצה שאני אעלה? איך הוא רוצה שאני אעלה? די כבר, די כבר, די כבר. זה קיצור דרך. זה קיצור דרך לדלת ההיא שם, למעלית כאילו. מה קרה? זה הקיצור דרך של המעלית, למעלית. כן. איך עולים למעלה? אלוהים יודע. אני למעלה, אוקיי. עכשיו מהמדרגות? לא. עוד יותר למעלה צריך להיות, אוקיי. איך עולים עוד יותר למעלה מפה? טוב מאוד, נגיד. ועכשיו אני צריך ללכת לשם. איך אני הולך לשם? לאן אני הולך? אין לי מושג. מה הוא אומר? Young man, wait, please. If you want me to help you... No, no. I want you to help all mankind. I've got better things to do. הוא רוצה שאני אלך לפה, למתחם הזה. זה סגור, אבל מה אני אמור לעשות? אפשר לפתוח את זה, תרצה? לא ידעתי, נשבע לך. לא ידעתי שאפשר לפתוח את הדבר הזה. עזוי. הסתובבתי פה ממש כמה דקות, הנה הוא בא לתקן כבר. הנה הוא בא לתקן, הנה עוד איך. עוד? אם הייתי יוצא? משהו מפחיד קורה פה. אני אומר לך שפה משהו מפחיד. זה החמורים האלה. תתן, תתן, תתן. כמה רובוטים יש פה? כמה הם טסים? מזל שהורדתי רמה. תראה כמה מצלמות, כמה זה יש פה, וואו. באים ובאים. הם ממשיכים לבוא. ממשיכים לבוא ולבוא. הם באים ובאים, באים ובאים. הנה.
אני שומע, הם באים ובאים. בטוח הם סוף שם, יש שם סוף. זה האחרון, טוב מאוד. זה... איפה עוד? Get over here. מה זה? תראה, הוא הנה, הוא יחיה אותו. הוא פשוט יחיה אותו. הם יוצאים בלי סוף אחרי, תראה כמה יש פה. איזה משחק דפוק. חבל לזמן. ברמות אבל. הם יוצאים ויוצאים, יוצאים ויוצאים, יוצאים ויוצאים. יש פה עוד. חכה עוד למעלה. יש עוד למעלה מלא. פה מה יש לאסוף? או יש פה מלא דברים לאסוף? אני צריך לאסוף על זה לא? Alexandra, could I have some chicken Kiev and mashed potatoes? Oh, חדר אוכל, הוא רוצה לאכול הבחור. הוא רוצה עוף ותפוח אדמה הזה. כמה זמן עבר? 42 דקות. מה קורה פה? אחלה. This is fucked. Sechenov is a decent guy. How could he let this happen? An army of bots, killer mutants, thousands of innocent victims. No matter how you slice it, the facility's to blame. Even without Petrov, this place has issues, to say nothing of Collective 2.0. Seriously. מקום I gotta wrap this up and retire. Maybe even get married. כמה זה מאפן. Nah, fuck that. Your negative brain activity is generating unpleasant artifacts in my code. I told you to stay out of my head, Charles. בינתיים. Get to work. Set me a fucking בינתיים. Waypoint, damn it. Access granted. זהו בינתיים, עכשיו תן לי רגע לשדרג פה את הנשק או משהו כזה, נראה אם יש פה 70, יש לי מלא. 70 זה הרבה, זה מה? לא יכול.
זהו, רמה 4, מצוין. אני משתמש בקלצ'ניקוב הרבה, אז למה לא לשדרג אותו? זה לא מספיק. לייזר? לא מספיק כלום. ובזה שלי. Access granted. סיוט פשוט. פה הכל משודרג. פה כמעט הכל משודרג, תעשה את זה. ויש לי עוד 52 בקרח, מה יש לי הכל, לא? פקרח. פקרח. זה הקרח. זהו, בקיצור עד לפה. את זה נראה בהמשך. יש מצב שהפרק הבא זה יהיה פרק האחרון סוף סוף. ונתראה. יאללה ביי.